אתן חייבות לשמוע מה יש בקופסת אם כלבייה של ג'וי 365. חמר אדום איכותי למסכות פנים, כולל ויטמין E שמרעננות את הפנים ומרגיעות את האור, ואיכשהו גם אותי באופן אישי. דוגמיות קרם לחוט וסרום, שגם משאירות את האור לך, וגם גורמות לי להרגיש טיפה יותר מטופחת אחרי ימים ארוכים בבית. סבון אכיליה מפנק וטבעי שמרגיע את האור ושומר על רמת חומציות תקינה. יש פה אפילו תה חלומי, חליטה של הספק קדם לשינה טובה ורגועה, שבעיניי זה הכי נחוץ בימים אלה, ואיזה כיף שג'וי 365 חשבו על זה. יש מלח אמבט ומשאפת לכף הרגל, כולל מקלונים לניקוי הקיוטיקל, לרגעים שסוף סוף את מקדישה זמן לאמבטת טובה ויוצאת מהפיג'מה. שמן ירדן של הספק קדם, לעיסוי כל כך מרגיע שאסור לנהוג שעתיים אחריו. אז הוא בא בול לפני הלילות שאנחנו חווים פה. קרם גוף ובודי מיסט של המותג אודיה, בריח פרחוני וכיפי שגורם לי להרגיש כאילו אני במקום הכי פרחוני ורחוק מהממד. והכי לא צפוי, קורס מדיטציה של 21 שיעורים מאת מיכל ברעם, שמגיע עם מקלון מרווה לתיאור החדר, כי כולנו יודעות שרוגע אמיתי מתחיל מהבפנים. ויש פה עוד מלא בונוסים מדהימים. אז תודה לכם ג'וי 365, זה בדיוק מה שהייתי צריכה עכשיו.